ספציפית, שאני אולי תסביר לכולם, אני לא יודעת למה כולם פה עושים, אבל אם בא אליי בן אדם עם חרדות ואני רוצה לעזור לו, ויש לי הרבה הבנות ותובנות וידע להעביר לו, אוקיי? שורה תחתונה איך אני עוזרת לו באמת. התשובה היא, יש כמה תשובות. יש כמה, כאילו, התשובה היא אותו תשובה בסוף, אבל ניתן את זה מכמה כיוונים. אם את רוצה את התשובה האמיתית, זה לא משנה. כאילו, את לא היית אמורה לחוות את השאלה בכלל. אין לי בעיה שנשאל ברמה הפרקטית. ברמה הפרקטית. לא, אבל שתביני שאם היית חווה את הלא משנה, הגדול, ממילא גם היית יודעת מה לעשות ברמה הפרקטית. כי אם היית מצליחה לחוות שזה לא משנה יש או אין פתרון, תאמין לי שהיא, מה זה בחרדה? שמישהו בא אליך עם חרדה, למה יש לו חרדה? כי הוא חושב שיש משהו שמשנה. מהות העניין של החרדה זה המשנה. ומה הוא חרד? שמשנה לו משהו. אם את היית חווה ששום דבר לא משנה, היית מלבישה עליו, אתה לא משנה זה, ואין עליו לא חרדה. ועכשיו אני אצמצם את זה, נלך על זה יותר, יותר פשוט. כשמישהו בא אליך עם חרדה, פשוט תלבישי את החרדה שלו על עצמך, ואם תצליחי להשתחרר מזה את... אני השתחררתי מחרדה. לא, לא, מהחרדה שלו. תדמייני שאת הוא. יש שאלה פשוטה, הוא בא אליך עם חרדה ש... שמה, תני דוגמה, חרדה שמה הוא חרד? הוא חרד שיש לו איזה מחלה, אמרו לו שאין לו שום מחלה, בדקו אותו מכל הכיוונים מופיעים, הוא סגור, אז יש לו איזה מחלה, והוא היסטרי מזה, כי לא יודעים מה זה. ומה החרדה אבל? אז הוא חרד מלמות לדעתי. לא, קודם כל שנייה. אמר לי, גם אם הייתי יודע, נגיד שזה סרטן, לא משנה, מזלת, ואין איזה פתרון, הייתי רגוע יותר מאשר שאני לא יודע אפילו מה זה. ככה הייתי יודע שיש איזה מחלה. ולמה הוא חרד מזה יותר? כי הוא טיפש. כי אם אומרים לו, יש לך מחלה סופנית, אבל זה מחלת סרטן, הוא היה רגוע. ברגע שהוא לא אומר לו, זה מחלה, אז הוא לחוץ. אבל בכל מקרה שניהם יכולים להרוג אותך, אבל לא חוץ מזה שהוא לא יודע. כי הוא חושב שזה משנה אם הוא ימות מעץ, ימות מסרטן. בסוף אתה תמות, מה זה משנה לך? הוא בדמיון, בכלל מתחרדה, בכלל אין לו כלום. זה המתחים שלו גורמים לו להרגיש לא טוב, כי ברמה... בואי נשאל שאלה, מה הוא בחרדה? הוא, בואי נפשט, בואי נתקדם קדימה. הוא בחרדה מחוסר ידיעה. הוא חווה חוסר ידיעה, חוסר ודאות. הוא בחרדה מחוסר ודאות. מה שאת צריכה לעשות זה למצוא בחיים שלך דבר אחד של חוסר ודאות שאת לא מסוגלת להכיל אותו רגשית. את צריכה למצוא בחיים שלך דבר אחד של חוסר ודאות שאת לא מצליחה להכיל אותו רגשית, ואם תצליחי להתמודד עם החוסר ודאות שלך ולהכיל בתוכך את כל חוסר הוודאות שיש בעולם על עצמך, אז תוכלי לתת לו את אותו שכל שהוא יכיל את החוסר ודאות שלו. מספיק שאני יחווה את הסוף חוסר ודאות שקיים אצלי, בנושא אחד, עד הסוף, וזה כבר יגרום לחוות את כל חוסר הוודאות שבעולם, זה לא שצריך לקחת את כל הנושאים בעולם. נכון, נכון. כל מה שאמרתי זה שמישהו שבא עם חרדה לקבל עצה, קודם כל לנסות להבין למה אתה חרד, כי הרבה פעמים זה טיק טק מתברר שאין בכלל למה להיות חרד. אבל צריך לנסות למקד, מה בדיוק אתה חרד? יש אמת הרבה דרכים לפתרונות של חרדה, לדוגמה לשאול אותו למה אתה חרד מזה. אם נעשה מספיק פעמים למה, הרצון שלו בפורמלי אמור להיעלם לגמרי, אם הוא לא יברח באמצע. אם תשאל למה, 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 תגיד וואלה, זה לא משנה, אז מה אכפת לי? עכשיו אמור לבוא אליי הבן אדם הזה, שהוא חרד מזה, שלא יודעים מה יש לו, והוא בטוח שיש לו משהו. מה אני עושה? אוקיי, קודם כל, מה יכול להיות שיש לך? בוא נחשוב, הכי גרוע, מה יכול להיות? מערכת העצבים שלו עושה. כן, ואז למה, נניח שעכשיו, אני עכשיו הדוקטור, או בוא נסתכל, יש לך, עשיתי לך טלפתיה, יש לך עכשיו, באמת, מה שחשבת, הדבר הגרוע מכל שיש לך, אני אומר לך שיש לך, מה הבעיה? איפה החרדה עכשיו? נניח שזה נכון, אז מה החרדה? הוא חרד שאולי יש לו איזה מחלה במערכת העצבים, אני אומר לו נכון, יש לך מחלה במערכת העצבים, עכשיו אתה חרד? מה החרדה? אז יש לך מחלה, איפה החרדה? אני גם אמרתי לו, אז אתה לא יודע מה זה בזאת החרדה שלך, אז כאילו... לא, לא, נניח, נניח שיש לו חרדה, תביני, החרדה היא מהספק. אם הוא היה בטוח שיקרה הדבר הרע שהוא חושב שיקרה, אולי החרד ממנו. אתה משכנע אותו שיש לו בעיה במערכת העצבים? אנשים יותר טיפשים ממה שנדמה להם. אנשים יותר טיפשים ממה שנדמה להם. בן אדם יש לו עכשיו מיליארד דולר. בסדר, יש לו מיליארד דולר, ועכשיו המיליארד דולר הזה נמצא בבורסה. נמצא בבורסה וזיגזגים. ועכשיו, הוא בחרדה, האם אני אאבד חצי מיליארד או לא? עכשיו, זה פסיכי, כי יש לך חצי מיליארד, מה אתה בחרדה? האם תאבד חצי, יש לך חצי מיליארד, זה לא 500 מיליון דולר, אפשר עדיין לחיות אותם טוב. אבל הוא בחרדה. עכשיו, אם היו אומרים לו בטוח
שהוא יאבד את ה-500, את החצי מיליארד, הוא היה נרגע. אם אומר לו בטוח שהוא לא יאבד, הוא גם היה נרגע. עכשיו, ובכל זאת הוא בחרדה. אז מה, הוא נרגע אם אומרים לו שהוא יאבד את החצי מיליון? אם הוא היה יודע בוודאות מוחלט שהוא יאבד, הוא נרגע. הוא עובד, הבנתי. כבר הבנתי. הוא כבר חי בעתיד, כי אם נגיד, טוב, תאבד, טוב, בסדר, אז יש לי עכשיו חצי מיליארד, בוא נתקדם קדימה. אז עכשיו הוא כבר רגוע? לא, אני רק בא לחדד פה משהו, יש פה משהו מאוד לא ברור. כי אם היה בטוח לו שהוא יאבד את הכסף, הוא היה רגוע. אם היה בטוח לו שהוא לא יאבד את הכסף, הוא גם היה רגוע. אז איך יכול להיות שכשהוא לא יודע הוא לחוץ? יש פה שאלה מאוד רצינית, איך יכול להיות? הרי אם היו אומרים לו שהוא בטוח יאבד את הכסף, הוא כבר היה חי אומר, טוב, נגיד שבן אדם יש לו חצי מיליארד, והוא איבד חצי, מה הוא עושה? ממשיך הלאה את החיים, נכון? ממשיך הלאה, אוקיי, לוקח לו שבוע להתרגל, ממשיך הלאה. נגיד לו, תקשיב, אתה בטוח מאבד את הכסף. אוקיי, אז ייקח לו שבוע להתרגל, וממשיך הלאה. אבל איך יכול להיות שכשהוא יודע שהוא יאבד את הכסף, הוא לא בחרדה? כי יש לו ידיעה, ככה אין לו ידיעה, ואז הוא נכנס לדמיונות. אבל יש פה שאלה מאוד רצינית במהות, במהות העניין. שהוא ימות. לא, שהוא יאבד את ה... לא, אני לא יודעת על הכסף עכשיו. הוא יאבד את הכסף? כן, שהוא יאבד, ואיך הוא ישמור את זה. אני שואל שאלה אחרת. איך הוא יעשה סכיב עם הכסף הזה? אני שואל שאלה אחרת, יש פה שאלה מאוד רצינית. איך הבן אדם נכנס לחרדה? יש שאלה שלמה, אז הוא רגוע. הרי שתי אפשרויות טובות עבורו, אז ממה אתה חרד? אלא כן, החרדה, לא, החרדה היא מזה שאתה לא יודע. זה אדם כל כך טיפש, שיש לו שתי אפשרויות טובות, אבל בגלל שהוא לא יודע מה יהיה, אז הוא חרד. מה שאני בא להגיד, אותו בן אדם, נגיד, שעכשיו נמצא את זה בחרדה, אם הוא היה יודע בוודאות שיש לו מחלה במערכת העצבים, הוא היה נרגע. יש לך מחלה, נרגע, זהו, יש מחלה, מה לעשות? אבל לא, לא ידיע אם יש לו מחלה מטרידה פה, אלא אם יש מה לעשות או אין מה לעשות. אותו דבר. הפעולה שלו, הוא לא יודע איך לפעול. אם הוא היה יודע בוודאות. הוא לא מסכים להיות בשקט. אם הוא היה יודע בוודאות שאין מה לעשות, הוא היה רגוע. נכון. איך זה יכול להיות, אבל אין מה לעשות, אבל אתה יודע, אם היית יודע במוחלטות שאין מה לעשות, גם היית רגוע. נכון, אבל אתה לא חי מה ולא יודע מה מוות, אתה חי בתוך מה שכאילו מרגע לרגע אתה... אמור או רוצה, אני לא יודעת בדיוק איפה זה עומד, לעשות משהו. שזה לא נכון. זה הבעיה. זה בעיה. לך תשכנע שאתה חי בשביל למות. אני למזלי לא צריך לשכנע, הוא זה שסובל. לא, אבל רגע, נגיד שעכשיו היית לגמרי סגור בחדר שלך, היית מת לעולם, לעצמך. לא היית עושה כלום, לא היית רואה טלוויזיה, לא היית עושה כלום. זה סוג של מוות, אני לא חושבת שאדם חי היה בוחר בזה. קודם כל זה לא נכון, לכל דבר מתרגלים, תדעי לך משהו. לא, זה לא נכון, כי זה לא נכון. כשהיית תינוקת, בת שנה, מה עשית כל היום? בת שבוע, מה עשית כל היום? ושם, איך הסתדרת? למה? אבל עשיתי. לא ראית טלוויזיה. שם שאכלתי, זה לא נכון. הייתי זה לחיות. לא להיות, זה לא לחיות. אני אמרתי, לא, את דיברת עם מישהו שנמצא בחדר. נכון, אז אני מנסה לומר, אתה מעקר פה משהו. נכון, אני מעקר את הנפרדות, אני מעקר את החשיבה שזה טוב וזה רע. זה עובדה שאני לא יודעת. עובדה שאנשים סובלים, נכון, אני מסכים איתך. פילוסופית אני מסכימה איתך, כל מה שאתה אומר נכון, אבל זה לא חי, זה מת הדבר שאתה אומר. מה מת? לא משנה כלום, תעני לה. ובעצם לא משנה איך אני אבחר, חסר פה משהו, יכול להיות שהוא חסר בדיבור. תעני לה שנייה, את הבנת? את יודעת את התשובה? ששאלת אותי קודם, אז מה, על הכל זה לא משנה, עניתי לך, נכון? זה כי היא עדיין נמצאת בהבנה שאני באמת בא להגיד לה שזה לא משנה. שום דבר לא משנה, שום דבר לא משנה. לא, אני בכלל לא שם. אתה אומר שאם זה לא משנה לי, אז... אני כל היום עושה דברים, אם זה לא משנה, לא הייתי בא לפה. אוקיי, זה מאוד משנה, אבל אני לא סובל מזה שזה משנה. סבל זה כשזה משנה, אתה סובל. עכשיו, מה הבנת? משחק הוא אומר, יכול להיות, יש פה... לא, רגע, לבד, אני לא אומר לך, תגידי שזה לא משנה. הבעיה היא להשתכנע, זאת אומרת, יכול להיות שזה נכון. השאלה האחת היא, האם זה באמת, השאלה שלך זה איך אני חווה שזה באמת לא משנה. אבל יש כאן בעיה נוספת לדעתי. כי יש כאן סבל גופני גם שלא לקחת בחשבון. הכל בחשבון. כאילו, לדעתי, בכל אופן. כאילו אתה אומר, אוקיי, אין דברים, זה ככה, זה ככה, לא משנה לי, אם אני לא... נגיד לך מה קורה לבן אדם שסובל מספיק. אם אני לא סובל מזה, זה לא משנה. אבל פה, יש בן אדם שהוא חולה,
והוא חושב, אם זה ככה, אם אני אפילו אני יש לי מחלה שיש לה תרופה, אז אולי אני אמצא את התרופה. זה כן שונה לו. אז הוא, נכון, הוא סובל פיזית. הוא סובל, כי הוא טיפש. לא, הוא סובל מהמחלה הפיזית שלו. אני אסביר לך, אני אגלה לך סוד.